הכל. מלח? סיין. ידעתי שזה תהיה אתה. תערוב אותי? יותר טוב שתהרוג אותי. אני המשרת שלך. אני פועל לפי קוד. תמיד נתתי לך כבוד. בגלל זה אתה מכוון אקדח גדול ומזוין לראש שלי? סלח לי. לא התכוונתי לנהוג בחוסר כבוד. איך מצאת אותי כאן? קבענו פגישה. כן. נראה שדברים משתנים סביבנו קצת. אבא, מה עם המלחייה? קח, תעלה למעלה, אני כבר בא. לך. בוא, בוא החוצה. כשעשית את הבחור ההוא, הייתה שם בחורה? לא התבקשתי לחסל שום בחורה. אני יודע, אבל דברים נעשים מסובכים. הם הולכים לחסל אותך. אם הם לא ימצאו אותך, הם יחסלו אותי במקומך. בכל מקרה כנראה הם יחסלו אותי. הם? כל המשפחה המזוינת הזאת מחפשת אותך. והסגן, גם הוא? כן, בטח. הוא מנהל את כל... מאיפה אתה יודע כל כך הרבה על הארגון שלנו? היא הייתה הבחורה. תשכח ממנה. תשכח את הכל. אני מנסה להזהיר אותך שהם הולכים לחסל אותך. אולי גם אותי. איך אותי משהו אותך? במקרה הזה אני חייב להסכים. אני חייב להסכים. אל תזוז! אלוהים, ירית בגשר הסגן. יש לו אקדח, אפשר להרוג אותך. תבדוק אם הוא מת. הוא לא יזדקן יותר. עכשיו באמת כדאי שתירא בי, כי אין לי שום דרך להסביר את מה שקרה כאן עכשיו. הסגן מסתיים. לא קדימה, תירא בי, תהרוג אותי עכשיו! אני המשרת שלך. אני לא יכול להרוג אותך. אז אם אתה משרת שלי או מה שלא תהיה, תעשה את מה שאני אומר לך ותירא בי! עשית את זה. זה כי ביקשת ממני. לא רציתי לנהוג בחוסר כבוד. עכשיו יש לך תירוץ. תוכל להגיד להם שתקפתי את שניכם. כדאי שתיזהר. אתה שומע? כמו שאמרת, שום דבר. אבל לא הגיוני יותר.